סיפור ישן, עיירה שמעבר לים. היא הייתה יחידה וזוהרת. רחוק מכאן, איך כתבנו את שמנו בדם? בברית נעורים את זוכרת. נשקנו רכות מרוחים בתמימות, חיבקנו כל יום רגעים של פשטות. השמש זרחה רק עלינו יותר, השפענו לנצח תמיד נשאר. הקיץ תם וחשוב הביתה, אני כותב לך. דואט, מחיאות כפיים לעומר אדם ושיר קורן. עומר, מה קורה? מתרגש, מתרגש. כן? באמת מתרגש, כן. נראה לי יותר משיר. איך היה לשיר עם שיר? היה מדהים. זמרת ענקית. תראה. תודה. תראה את אביב, תראה את הוא חייב, כן, אביב. אני רוצה לומר לך לעומר, שאתה מלא את הזמר, תדע לך, פשוט מדהים בעיניי. אחד הטובים בישראל, ואיזה כיף שאתה פה, באמת, כל הכבוד. אתה בית ספר להרבה אנשים, יש לך אחלה, אחלה קול. תודה, תודה רבה, אבי. ועומר אדם, איזה כיף שאתה איתנו, אנחנו נשמע אותך עוד בהמשך. רגע, רגע, רגע. עד שהוא פה, רגע, באמת. הוא יהיה פה עוד כל הערב, אביב. אני מתי לשיר קצר, שיר איתו. אפשר קצר. בהמשך, אביב, אני מבטיח בהמשך. יהיה בהמשך, יהיה בהמשך. תודה, עומר, תודה רבה בשלב זה. למה, דבר, מה? תחשבו על מה אתם שרים. איזה שיר קליל ביחד, משהו קטן. נו בואו, משהו קטן, מבטיח. בהמשך, בהמשך, הכירים שלי, בהמשך. תבחר שיר, עומר, תבחר שיר, עזוב. אנחנו נדבר על זה. אביב, תודה. תודה, עומר אדם. איזה גזעני, אתה לא יפה. תודה. איך היה, איך היה לך לשיר עם עומר? לאן אתה לוקח אותי? לכאן. לאן אתה לוקח את שיר? אני רוצה לקחת אותה לכאן. ואני רוצה לקחת אותה לשם. מאוד נהניתי לשיר איתו, הוא מדהים. אברהם, מה אתה חשבת על הביצוע? אני הרגשתי שעומר ייקח אותך למעלה, ובאמת דיברנו פעם שעברה שאנחנו ניקח צעד אחד קדימה בלפתוח את הכל, ועשית את זה. אני רוצה להגיד על עומר שהוא בן אדם שממלא אנגר 11 בשעה, הוא מילא פעמיים אנגר 11, הוא ממלא עוד מעט את נוקיה, הוא אחד האמנים הכי גדולים בארץ, והוא כל כך צנוע, הרגשתי שהוא כמו המתמודדים בצניעות שהוא מגיע, אבל שהוא פותח את הפה ושר, הוא פשוט מרים אתכם, והוא הרים אותך בשירה, ולקח אותך למקום הזה שאני מדמיין אותך שרה בו יותר ויותר, וזה היה מקסים ומושלם. כל הכבוד. תודה. אם גם אתם בבית נהניתם מהצבע החדש הזה של שיר, ואתם רוצים להמשיך ולראות אותה גם בתוכנית הבאה, זה הזמן לעשות את זה ולהצביע לשיר קורן. שיר, תודה רבה. אנחנו כמובן נתראה בהמשך.